3 גברים, 3 ערים. תל אביב, איסטנבול, לונדון. זהו שם הספר שאציג אותו כאן כרגע, והוא נולד בעצם באמת מאהבה משולשת, אהבה ל3 הערים הללו, תל אביב, איסטנבול ולונדון, אהבה ל3 דמויות של גברים שחיים בערים האלו, שהן מאיר התל אביבי, כמאל האיסטנבולי ודוקטור הנרי פרון הלונדוני, ואהבה והערכה גם ל3 הסופרים שיצרו את הדמויות האלו. יעקב שבתאי שכתב את סוף דבר, אוחנה פמוק שכתב את מוזיאון התמימות, ואיאן מקיון שכתב את הרומן שבת הלונדוני. ונתחיל במאיר, הגיבור התל אביבי, שבעצם מאיר בהגדרתו הוא איש תל אביב, הוא אינו מסוגל לחיות בשום מקום אחר מחוץ לתל אביב. מאיר משוטט בעיר במסלולים קבועים, לעבודה, לבית אמו ולבית החברים שלו, ובעצם לאורך כל הרומן כשהוא עובר ברחובות העיר הוא נזכר במקומות שהיו ואינם, בנוסטלגיה ובעצב רב. הגיבור השני, כמאל האיסטנבולי, הוא לא הולך ברגל, הוא מוסע במכוניתו על ידי הנהג כיוון שהוא שייך לעלית האיסטנבולית. גם לא יש מסלול קבוע, בעיקר המסלול היומיומי מן המשרד לביתה של אהובתו שנישאה לאחר. הוא אוהב לטייל בסמטאות הללו של איסטנבול, וכיוון שהוא מסונבר באהבתו לפוסון, הוא אינו רואה את העוני המנבל ששורר בסמטאות הללו, ומשווה לעיר אופי של הוד והדר ועתיקות. הגיבור השלישי, דוקטור הנרי פרון, חי בלונדון בבית מפואר, נוסע ברכב יוקרתי, וגם הוא יש לו מסלולים קבועים בעיר, בעיקר נוסע לבקר את אמו, השוהה במוסד למוגבלים, לשוק, לערוך קניות, ולמגרש הסקווש שלו. 3 הגברים הללו עוברים איזשהו תהליך במהלך הסיפור. מאיר נפרד מן החיים, לפחות מבחינה ספרותית הוא מתאר את מותו של הגיבור. כמאל מאבד את אהובתו ומוצא גאולה מסוימת בהקמת מוזיאון לזכרה, ודוקטור הנרי פרון באמת עובר מהפך רגשי מאוד מאוד עמוק, כשהוא הופך מגבר רציונלי, שרואה בכל חולה רק אוסף של כרומוזומים פגומים, הוא מתחיל לראות בחולים שלו גם בני אדם, ומתחיל לחוש חמלה אמיתית כלפיהם. הספר הזה הוא בעצם מעשה של פרשנות, ואני רוצה לצטט פה את מה שאמר חנוך בן פזי בספרו פרשנות כמעשה מוסרי, שמתבסס על הגותו של עמנואל לוינס. הטקסט הוא אחר שיש לגשת אליו בענווה ובקשב. ולסיום אני רוצה לומר, יש מי שאוהב לנהוג במכונית מהירה, יש מי שאוהב למצוא מתכונים חדשים, אני אוהבת לעשות מעשה פרשנות. וזה הספר השלישי שלי שבו אני מפרשת רומנים, וכנראה גם לא האחרון. אז אני ממליצה עליו בחום, 3 גברים, 3 ערים, תל אביב, איסטנבול, לונדון.